של מדרש ושל פשט המקרא, כשאנחנו קצת נלך בעקבותיו של רש"י, נסביר ככה חלק מהדברים, כדי שנצליח, כשאנחנו לומדים תורה, להבין את ה... להבין את הפרשן הגדול. בסדר? אז קודם כל, בהקשר של פשט המקרא. קודם כל נסביר כמה יסודות שיכולות לעזור מאוד להבנת התורה, כל אחד ואחד כשהוא לומד פסוקים, לומד פרשות וכדומה. אנחנו יודעים שהתורה צועדת על פרשנות התורה, או במילה יותר מדויקת, פרשנות המקרא. לשון חז"ל, כשחז"ל עוסקים בהבנת פסוקים, הם קוראים לזה מקרא. אז הבנת המקרא היא מבוססת הן על פשט והן על דרש. גם על, כמובן על תורת הסוד וגם על רמזים. דבר מדהים שהיום אנחנו פחות יודעים, אבל יש מושג שנקרא רמז. אז זה? רמז, יש מושג שנקרא רמז, שרמז זה בעיקרון מה שאנחנו נוהגים לעסוק בו גימטריות, פרפראות וכו', שכדוכם יש תקופה בעם ישראל של פרשנים רבים שבנו את הפרשנות שלהם על הרמז. כמו מפורסם ביותר, בעל הטורים. אנחנו מכירים את בעל הטורים הקצר, ויש בעל הטורים הארוך. בעל הטורים הארוך זה למעשה פרשנות שמבוססת כל כולה על רמזים שמצויים בפסוקים. השיטה הזו, דרך אגב, מאוד מעניין, מאוד מאוד התפתחה עם הופעת המחשוב והדיגיטליה, והדיגיטלי. למה? כי למעשה קמו המון המון חוקרי תנ"ך, וגם תלמידי חכמים מובהקים, שתכף אני אולי אספר לכם על זה קוריוז אחד מהרב הבלין, שעסק בזה קצת, והם בנו על בסיס הקודים שניתן היום למצוא בתנ"ך, על ידי הכנסת תוכנות, על... יש בזה כל מיני כמה שיטות, שתי שיטות עיקריות, אולי טיפה אני אסביר על זה, הם בנו תוכנות מסוימות שיכולות למצוא המון הסברים במקרא דרך רמזים. כל פסוק עשירי, כל אות שלושים, וכן על זה הדרך מקבצים כאלה. היום יש בזה מחלוקת ידועה, סיפר לי בעצמו הרב שלמה זלמן אבי, הוא פרופסור באוניברסיטת בר אילן. מפעם שאלתי אותו, הוא שייך לקבוצה של חוקרי תנ"ך, שעסקו בזה, ממש השקיעו בזה שנים רבות. אתם יודעים שבציבור שלנו יש את הרב שמואל יניב מגבעת שמואל, שעוסק בזה שנים רבות וכתב סדרות של ספרים בזה וכו' וכו'. אני רק אומר שהתופעה הזאת היא לא תופעה חדשה. אני לא סתם מצטט לכם פה את בעל הטורים, מפני ש... ממש ממש יש שם פרשנות מדהימה. אני אתן לכם אולי קוריוז אחד מפורסם, לא כל כך מפורסם, אבל צריך לדעת. המילה עשיו בגימטריה, בואו נעשה חישוב כמה היא, עשיו זה עין זה 70, שין זה 300, נכון? יוד זה 380, 386. אני צודק? זה בלי יוד קודם את זה. בלי יוד. אז בלי יוד כמה זה? 376. בסדר. עכשיו תעשו את הגימטריה של המילה שלום. אותו דבר. 376. אז בעל הטורים אומר, אתם אנשים, נראה לי שאתם אנשים ימניים, אבל אני לא... בעל הטורים אומר שעשיו פירושו שלום. כי כש... עשיו ויעקב נפגשים, אז בעל הטורים מפרש שעשיו שם הוא איש של שלום, הוא דורש שלום אמיתי. לא כמו חז"ל שאומרים שזה מלמטה, שזה אמיתי ולא אמיתי, והוא נשק לו על צווארו, והצוואר שלו נהפך כך ואחרת. בעל הטורים אומר שעשיו זה שלום. הוא ביטוי לשלום בעולם. זה רק, אני נותן לכם אנקדוטה למה זה פרשנות על בסיס רמז. שהייתה קיימת, יש יהודי בשם רבנו בחיי, לא רבנו בחיי בן פקודה, של בעל חובות תלוות אל אש, מדרש רבנו בחיי. מדרש רבנו בחיי בנוי
על ממש, על רמזים, על גבי רמזים, שעוסקים בספירת אותיות, בספירת פסוקים. סיפרתי לכם שהפרשנות בעידן המודרני נבנתה מאוד חזק על ידי חוקרי מקרא גויים, ולאו דווקא, להבדיל, יהודים קדושים, שניסו להסביר את המקרא ומצאו המון המון תימוכים למספרים וכו'. אני, דרך אגב, וחשוב לי להגיד, אני לא מדבר על אקטואליזציה. זאת אומרת, אני לא מדבר על הפרשנות שלקחה את מלחמת המפרץ, וזה התחיל במלחמת המפרץ, כי שם למעשה היו תוכנות המחשב הראשונות שעסקו בזה. מי שזוכר, היו מרצים מחזירים בתשובה, שהסתובבו בארץ, והראו כל מיני קשרים פסוקים, אני מזכיר פה נשכחות, נחש צפה, והראו איך זה מופיע בפסוק הזה, ואיך זה מופיע בפסוק הזה במקבץ של אותיות, כי אז התחילו לעבוד על התוכנה הזו. זה היה בתחילת שנות ה-90 למניינם. אז אני לא מדבר על אקטואליזציה, זאת אומרת, שולחים את התנ"ך ומחפשים אירועים שקורים היום, בואו נראה איפה הם מופיעים בפסוקים. אני מדבר איתכם על זה שיש פרשני המקרא שממש עסקו בהבנת מסרים רוחניים, אלוקיים, תורניים, מה שלא תרצו, באופן קבוע, שהפרשנות יושבת על ספירת אותיות, סופי תיבות, ראשי תיבות, וכן על זה דרך. השיטה הזאת שנראית בינינו לפעמים רחוקה, יש רמז במדרשי חז"ל. אתם ודאי מכירים את סוג דרשת חז"ל שנקראת אל תקרא. אל תקרא. זה נקרא אל תקרא. מה פירוש? הליכות עולם, לא. אל תקרא הליכות, אלא הלכות. נו, כל בר בחד שואל, מה זה אל תקרא? מה שכתוב, כתוב. מה שלא כתוב, אתה לא יכול להוות. זאת אומרת שיש סוג מדרש שמעקם את הכתוב, גם את הלשון הזאת אתם מכירים, עיקם הכתוב, בגלל סיבה נסתרת אחרת. זאת אומרת, אתה אומר, אל תקרא בנייך, אלא בונייך. או אל תקרא בונייך, אלא בנייך, אני כבר לא מפחד שאני מבלבל. אבל האל תקרא הזה, מאיפה הוא נובע? נובע מכך שלחזל יש מסורת, תורה שבעל פה, שיש רמז מאחורי מילים מסוימות. והם גילו לנו את הרמזים האלה שעומדים מאחור. ובכן, סיכום קצרצר, ראינו שיש פרשנים שעובדים על בסיס הרמזים. סיפרתי שבדורות שלנו זה מאוד מתחדש בגלל נושא המחשב וכל הדברים הללו. ואני רוצה לתת לכם אנקדוטה. סיפר לי הרב פרופסור הבלין, שהוא אחראי על זה באוניברסיטה, עבד על זה עם איזו קבוצה באוניברסיטת בר אילן. הוא אמר שאומרים שבאו לגרשז אוירבך ושאלו, זצ"ל, ושאלו אותו, והוא אמר שזה שטויות. אז הוא אמר לי שהוא בעצמי שאל את הגרשז אוירבך. מה שטויות? והגרשז, שטויות, כל הספירת אותיות האלה במקרא. אתה יודע, מכניסים... דילוגים, תורה, דילוגים. נכון, שיטת הדילוגים. מימד הרביעי זה נקרא. איך? יש ספר המימד הרביעי. כן, אז אמרתי, יש בזה כל מיני שיטות, חלקם מתוך בית המדרש, חלקם מחוץ לבית המדרש. והוא טוען שהגרשה זוירבך אמר לו, שהוא פשוט לא מכיר את זה, ולא שזה שטויות וכדומה. בכל אופן, זה מה שנקרא שיטת הרמז. עכשיו, אבל השיטה הקבועה שהמקרא מפורסם בפרשנותו, פה צריך להבין שהמילה מפורסם, לא נעים להגיד אותה, אבל היא קריטית. כי הרי אם אני לוקח את המקבץ הזה שנקרא פרדס, אז בסוף יש שם סמך שפירושה סוד. עכשיו, מה פירוש סוד? זאת אומרת שיש סודות מוחבאים בתוך התורה. עכשיו, הפשט שאנחנו רגילים להסתובב בו הוא, סוד זה קבלה. ממילא, מה זה קשור עכשיו לזה שאני לומד בראשית ברא אלוקים? זה לא קשור. כשאני לומד קבלה, אני לומד קבלה. אבל מי שקורא את הסוגיה הזאת, מי שמבין אותה, זה לא הייתה כוונת חז"ל. חז"ל לא באו להגיד שיש סוד באיזשהו מקום. חז"ל מתכוונים שבעצם הפסוקים יש שיטת למידה שהיא נקראת סוד. מהו הסוד הזה? אז פה, למעשה, אנחנו יודעים שלמשל הזוהר, הזוהר הקדוש, הוא מחולק לפי פרשיות.
כשאני צריך לסדר את ספר הזוהר על המדף, איפה הוא יושב? הוא לא משנה מפני שהוא לא פסקי דין. הוא לא ראשונים ואחרונים מפני שהוא קדום להם באופן פשוט. הוא מדרש. הזוהר זה מדרש. רק זה מדרש שעוסק בסוד. והוא עצמו מסודר לפי פרשיות ולפי פסוקים. אליבא דחמישה חומשי תורה והלאה. זאת אומרת שהסוד גם לא יש מקום שאי אפשר לעמוד בלתו בפרשנות של המקרא. ויהיה לא מסוכן לומר שכל זמן שאדם לא יודע את פרשנות המקרא, גם בצד של הרמז וגם בצד של הסוד, יש פה חוסר. אי אפשר להתעלם מזה. אבל, ופה זה ההבנה השנייה, אבל אי אפשר גם להתעלם מזה שפשט ודרש הם העמודים, נקרא לזה, היותר יסודיים בהבנת המקרא. עכשיו, רש"י בעצמו מתמודד עם השאלה הזאת. רש"י אומר על הפסוק אחרי רבים להטות ואל תהיה אחרי רבים לראות וכל זה. רש"י שמה אומר, מגלה דעתו שהוא מפרש את המקרא שהוא צריך לפרש את ההלכות שבמקרא. יש עכשיו כבד את אביך ואת אמך. יש שאלה לרש"י, איך מפרשים את כבד את אביך ואת אמך? אפשר לפרש את זה פירוש, שהוא הסבר. אבל אם אני רוצה לפרש את זה פירוש, מה המצווה? איך מקיימים את המצווה? רש"י אומר, כשאני צריך להסביר הלכה במקרא, אני חייב ללכת למדרשי ההלכה, כמו מחילתא, כמו ספרי, ולהביא לך, הלומד, את הפרשנות ההלכתית לפסוק משם. אני לא מייצר לך פרשנות הלכתית משלי. מכאן מושרש הביטוי שאי אפשר לפסוק מתוך רש"י. למה? כי יכול להיות סתירה, עכשיו תקשיבו טוב רבותי, זה מאלף. יכול להיות סתירה בין מה שרש"י אומר בגמרא, לבין מה שרש"י אומר על אותו נושא במקרא. למה? על אותו מה? כי בפסוקים כשהוא היה... סליחה? על אותו פסוק? מה אמרת שיש... יש סתירה בין מה שאומר בגמרא לבין? לבין מה שהוא אומר בפסוקים. אני אתן אני אסביר. זאת אומרת, רש"י מסביר הלכה בהלכות שבת. המסקנה שלו היא אחת. בפסוק, הוא מביא בכלל אמירה אחרת מחז"ל, שהמסקנה שלה היא הפוכה ממה שמופיע בגמרא. מה אומר בן אדם? רש"י שכח מה שהוא אמר כאן, הוא לא אמר כאן. התשובה זה בכלל לא שייך לשכח או לא שכח. ואני לא מתחייב פה שגדולי ישראל ולו הקדושים ביותר לא יכלו שישתכח מהם משהו. זה לא הנקודה עכשיו. אלא, השאלה מה התפקיד, ופה זה עוזר לנו מאוד. כשרש"י מפרש את המקרא, מה שמעניין אותו זה המילים, פשט המקרא. כשרש"י מפרש סוגיה בתלמוד, מה שמעניין אותו זה לא המילים, אין קדושה בטקסט של הגמרא. זה לא התוכן בגמרא הוא העיקר. לא המילה היא באי או לא היא באי. המילים הן עוזרות לי להבין את הנושא. אבל לא המילים הן העיקר בגמרא. התוכן הוא העיקר, האינטלקט. לעומת זאת, במקרא, אני לא יכול להגיד, אני מבין את הרעיון. במילים זה לא משנה איך זה נכנס. אין חיה כזאת. אם אתה משנה את המשמעות שלך כפרשן בהבנת המילים גריידה, אתה יכול להגיע לרפורמה, זה בדיוק הבעיה. אז לכן רש"י במקרא, הוא יגיד לך מה מתחייב מהמילים, מה המילים מחייבות אותי. וכשלא יהיה לו, הוא יגיד לך, זה מדרש הלכה, הוא עושה עתק הדבק, הנה זה המדרש. רש"י על הגמרא, הוא יכול להגיד את דעתו, הוא יכול לפרש את הנושא שלו על בסיס המילים. כי המילים הם רק כלי עזר. אין קדושה בשפת הגמרא. למרות שאנחנו לא נשנה מילה מהגמרות, אלא נדפיס אותם תמיד שיהיה זה, אבל אנחנו לא משועבדים למילה, משועבדים לתוכן. אתה יכול לתת דוגמה? אז זה באותו פסוק בסופו של דבר.
לא. הוא מסביר את אותו פסוק, לא... לא, בגמרא רש"י הוא לא מפרש את הפסוק, הוא מפרש את המהלך של הסוגיה. זה סוגיה בסוף, אביי אומר, רבא אומר, וכו' וכו'. אז בסוף הוא מפרש את דבריהם. אז תגיד, יכול לשאול, זה, מה זה דוגמה? זה כל המקרא ככה. הרי שרש"י מפרש את דברי אביי, אז אפשר לשאול אותו, איך אתה מפרש את דברי אביי כך? הרי אתה יודע שאתה מזכיר את מדרש ההלכה בפסוקים על המקרא בצורה אחרת. תשובה, אלו שתי עולמות שונים. יש מציאות שבה אני בא לפרש את פשט המילים, וזה פשוטו של מקרא, ויש מקרים שבהם אני בא לפרש את הסוגיה, את החוכמה שבסוגיה. לצורך העניין, אני אתן דוגמה טיפה משלימה להם. התחלתי לספר לכם על הפסוק שרש"י מביא בספר שמות, אחרי רבים לראות וכו'. רש"י מביא שם את פירוש חז"ל. אבל הוא אומר שהמילים בחז"ל לא נכנסות לא נכנסות במילים, ההסבר של חז"ל. אני אקרא לכם, אני הבאתי את זה פה. כן, מדובר על פסוק. הפסוק אומר, לא תהיה אחרי רבים לראות, ולא תענה על ריב למטות, אחרי רבים להטות. זה ספר שמות, פרק כ"ג, פסוק כ"ב. פסוק ב'. איך רש"י מתחיל את הפירוש שלו? יש במקרא הזה מדרשי חכמי ישראל. יש הרבה מדרשים על הפסוק הזה. אבל אין לשון המקרא מיושב בהם על אופניו. עוד פעם, אבל אין לשון המקרא מיושב בהן על אופניו. מה פירוש? אומר רש"י, והוא מביא את הפירוש שלהם. אומר רש"י, יש הרבה מדרשים בעולם על הפסוק הזה. כולם מדרשים נפלאים. אבל זה לא מתיישב בלשון. עכשיו נשאלת השאלה, אם זה לא מתיישב בלשון, איך חז"ל פרשו ככה את הפסוק? איך אתה אומר כזה דבר? לכאורה יש פה עלילה. רש"י אומר, זה... הפירוש הזה, לא, אני קורא לכם את המילים, אבל אין לשון המקרא מיושב בהן. זאת אומרת, חז"ל אמרו משהו. רש"י אומר, אבל לא יישבתם את לשון חז"ל. נשאלת השאלה, אז איך חז"ל אמרו את הפירוש הזה? מה אתם אומרים? איך הם אמרו את זה? רש"י מעיד עליהם שזה לא מיישב את זה לא מיושב בלשון, זה לא מסתדר. לכאורה, מה, הוא לא נאמן לחז"ל? אז אגיד לכם, התשובה היא פשוטה, ופה אנחנו חייבים כל הזמן שאנחנו לומדים תורה לדעת את זה. רש"י מגלה לנו את מה שגם הוא יודע. מישהו אמר שחז"ל באו ליישב את לשון המקרא? חז"ל רצו להסביר, תכף אני אסביר, אני אתן דוגמה. חז"ל רצו להסביר דברים שקשורים לפסוקים. הם לא בהכרח באו להסביר את לשון המקרא. מי אמר שעניין את חז"ל להסביר את לשון המקרא? ואני אתן לכם דוגמה מוחשית. במילים שלנו. נאמר שאני אומר את המשפט הבא. כל ערב, בשעה 20:00, כל יום בשעה 20:00, משודרת מהדורת חדשות. משודרת מהדורת חדשות. חז"ל, בשעות הלילה, אנשים אוהבים לשמוע אקטואליה. האם המשפט שציטטתי בשם חז"ל הוא סותר את המשפט הראשון? לא. אבל האם הוא בא להסביר את הבעיות המילוליות או הסבר פשט המילים? גם לא. הוא בא להסביר משהו מסוים בתוך הפסוק. הקשר, הקש, הסקה, הסק מסקנה. רעיון, אבל זה לא אומר שבאתי להסביר לך מה זה בשעה 20:00, מה זה חדשות, לא, באתי להגיד לך שאני מסיק מזה, שאנשים אוהבים לשמוע אקטואליה בערב. זה פרשנות המילים? זה הסבר המשפט בצורה אחרת? ודאי שלא.
מפה אנחנו חייבים להבין מה זה פשוטו של מקרא. המקרא, יש לו פשט. אבל מה? חדשות? זה אותו דבר. זה לא אותו דבר. טוב. אני שואל אותך, זה שאנשים אוהבים לשמוע... כן, אבל זה לא מסביר את הרעיון, זה לא מדבר על השעה. בוודאי שלא, זה לא מילולי, זה לא תרגום מילולי. זה לא תרגום מילולי, זה הסבר על רעיון שאתה. כן, אני אתן דוגמה חיה. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אומר רש"י, רצה הקדוש ברוך הוא, כן, למה התורה מתחילה ולא התחילה בחודש הזה לכם? זה ציטוט של חז"ל. ציטוט של חז"ל. נכון, לא מוצאים את המקור של חז"ל וכו'. מה זה? זה לא פירוש מילולי. זה רעיון, הוא רוצה להגיד לנו רעיון. כשרש"י נדרש עכשיו לשאלה, מה זה המילה בראשית? זה דיבור המתחיל השני באותו פרשנות. מה זאת אומרת בראשית? בשביל וזה. איזה בית זאת? הוא מתחיל לשאול את השאלה, איזה בית זאת? אז זאת אומרת שאדם צריך להבדיל בין פרשנות שהיא באה להסביר את המילים, לבין כל מיני רעיונות שתמונים בפסוקים. עכשיו תבינו את גדלותו של רש"י. מה רש"י עשה? מהי המלאכה העיקרית שרש"י עשה? למה הוא כזה שעל כל חומש הוא מודפס? מפני שרש"י הוא הראשון שעושה את זה. ופה אתם תבינו מה זה עוצמה של... רש"י הוא הראשון שנובר בין כל מדרשי חז"ל, ים של מדרשים, ומחליט, זה מדרשו וזה פשוטו. זה עבודה שאי אפשר לתאר אותה. עד אז, מה היה? היה פסוקים, והיו מדרשים. אתה קורא מדרש רבה, ודאי יצא לכם, יש מדרש רבה, אז יש פסוק. ואז שטיפה של מדרשים. חלק מהמדרשים זה פשט, חלק זה דרש. הכל ביחד. בא רש"י ומה אמר? אני עכשיו נובר בתוך המדרשים, ואומר לך הקורא, מה מדרש ומה פשט. ותדע לך, אומר רש"י, כשאני אדבר, אני רש"י, אני לא, ציטוט, אני לא באתי לפרש, אלא פשוטו של מקרא. כשאני אתערב במה שקורה, אותי יעניין מה פשט המילים. זה מה שמעניין אותי. לפעמים אני אענה לך לפי חז"ל, אבל גם כשאני אענה לך לפי חז"ל, אני אגיד לך, זה מדרש או לא מדרש. זאת אומרת שעד שרש"י הופיע בעולם, כל התורה שבעל פה, שמסבירה את המקרא, הייתה סלט. סיפורים, אגדות, משלים, הכל היית רוצה ללמוד פסוק? תקרא את כל הסיפור, אתם ודאי יצא לכם ללמוד פעם מדרש רבה. זה מתחיל ככה, פתח זה וזה, ואז אתה מתחיל... אתה לא יודע לאיפה אתה מגיע. יכול להגיע מהחשברוש לאיוב, מאיוב למשה רבנו, אתה לא יודע איפה אתה הולך. מדרשים על גבי מדרשים. האבן עזרא והבכור שור, והרבנו חננאל, והרלב"ג, ורבנו סעדיה גאון, התעלמו לחלוטין מחז"ל. אין בפירוש חז"ל. מסבירים לך, כמו שהיום בעברית תקנית, מסבירים בעברית שלהם את הדברים. רש"י הוא הראשון שאומר, תדע לך, לא צריך להיפרד. אפשר גם את זה וגם את זה. רק, אני אתן לך משקפיים, ואתה תדע לזהות מה בין זה לבין זה. וכל רש"י על התורה בנוי ככה. וזה הגדולה של רש"י. כי מה הרווחנו מפה? הרווחנו מפה גם שיש לנו סט חמישה חומשי תורה, שרש"י בעצם הכניס לתוכו את המדרשים, וידע להגיד לי מה מדרש ומה לא מדרש. וגם לפי זה, אחריו, אחרי רש"י, באו הפרשנים, והתחילו הם להמשיך לעשות את זה על בסיס מדרשים ופסוקים אחרים. התחילו להביא, גם הם התחילו לפרש באותה צורה. אז אם אני אתן דוגמה, ואני אתן כמה דוגמאות.
והיא איש אחד. יש כמה מקומות שמוזכר המילה אחד בתנך. אז רשי נדרש לשאלה מה זה אחד. אז הוא מביא בשם חזן. אחד, לשון חשיבות. עכשיו, אתה צריך לשאול את עצמך. מה זה, זה מדרש? רשי אומר, מה פתאום? המדרש הזה הוא פשט. כי איש זה לשון חשיבות. כל איש במקרא זה לשון חשיבות. תבדוק, תראה, שהמילה איש חוזרת אליו. איש יהודי היה בשושן הבירה. האיש משה, ענב מאוד. האיש משה, כן, מזכירים לשון חשיבות. עכשיו, אתה חוזר על כל המקומות של איש, ואתה רואה לשון חשיבות. אז מה זה אחד? ברור, מה זה פיצול אישיות? רש"י מביא מדרש. כל מקום שנאמר אחד, מדובר באחד מגדולי העולם. באבי מלך נאמר אחד, כמעט שכב אחד העם, הוא אומר. אברהם נאמר עליו אחד, הרבה נאמר, אלקנה נאמר עליו אחד, והאיש אחד מן הרמתיים צופים, אחד. עכשיו, בא רשי ואומר, אחד זה אומר, סליחה, רשי בא ואומר, מה זה אחד? אחד זה מציאות שזה המביא חזן, שבעצם מלמד שזה לא סתם מיוחד, אלא... אחד זה לא סתם אחד, זה אחד שהוא... זה אחד שיש לו השפעה על הדור. עכשיו, רשי אומר, מאיפה אני יודע את זה? כי זה לא פשוטו של... זה לא פשוטו של מקרא. אז רשי אומר, עכשיו אני אגלה לך. זה פשוטו של מקרא, וזה מדרשו. עכשיו, כשאתה מתחכה אחרי פירוש רשי, לעולם אתה כלומד יודע מה הפשט ומה הדרש. אין את זה בשום פרשן אחר על התורה. אני רוצה שתדעו את זה. איך אני אקרא מדרש ומה הפשט? לא, לא, לא ברור. איך אני יכול להבחין מה הפשט ומה המדרש? הוא אומר לך בעצמו. רשי בעצמו אומר לך. זה מדרשו. כן, וזה מדרשו. ואז אתה יודע. עכשיו, אתה רק מה נשאר לך לעשות? לברר למה זה מדרש ולא פשט. והרבה פעמים זה לא מסובך כבר. כי אתה יודע שאיזה שאלות שואלים בפשט ואיזה שאלות שואלים בדרש. נגיד פעם נתנו פה דוגמה בשיעור, והיצא כולו, והנה תומים בביתנה. אז אמרנו, נכון, המדרש הוא מתרוצץ בבתי כנסיות והוא מתרוצץ בבתי עבודה זרה. אז אתה מבין שזה מדרש. למה? כי פשוט שזה לא בירו מילולי למילים. לא כתוב שם שיש לה... שיש שם בית כנסת, ברור שלא היה אז בתי כנסיות, אז מה זה? זה ברור, מדרשי. מאוד קל לזהות. אבל הדבר, אז זה דבר ראשון שרשי עשה. ואחריו כולם נמשכו. לכן תבינו למה רשי, יש על רשי למעלה מ-82 מפרשים קדמוניים. כל העיקר שפתי חכמים שאתם רואים בצד, נכון, יש שפתי חכמים? בחומשים מודפס עיקר שפתי חכמים. וזה הדבר השני שאני רוצה להגיד בפרשנה של רשי. כל דיבור המתחיל ברשי, הוא נובע ממה שנקרא קושייה נסתרת. עוד פעם, בשום מקום במקרא, רשי לא אומר אמירה שלא באה ליישב קושייה. איך זה? יש לכם בצד בחומש עיקר שפתי חכמים. עיקר שפתי חכמים זה מקבץ של גדולי הפרשנים, כמו הראם, רבי אליהו מזרחי, הגור אריה, שזה המהר"ל וכו'. שהעיקר שפתי חכמים אסף אותם מכל הספרים, והסביר בכל דיבור ודיבור ברש"י, על איזה שאלות הוא בא לענות. והעיקר שפתי חכמים מביא את כל השאלות של כל הפרשנים, ומראה איך רשי בארבעה מילים עונה על שאלה. זאת אומרת, מי שלומד רשי על התורה, צריך לדעת שהוא מסתובב עם שני כלים עיקריים. אחד, הוא תמיד צריך לשאול את עצמו אם זה פשט או דרש, והדבר השני שהוא צריך לעשות זה, הוא תמיד צריך לבדוק
מה הקושייה הנסתרת ברש"י. עכשיו אני ניגש להוציא חומש, ואני אראה לכם. אני אראה לכם עכשיו, מתוך פרשת השבוע, איך זה בנוי. ואז אתם יכולים, כל פרשה, זה מלאכה אינסופית, לראות את זה בעצמכם. אז אם יש לכם חומש ואתם יכולים לפתוח בפרשת, נגיד פרשת שלח, בואו ניקח את פרשת שלח. עכשיו תראו, רש"י וידבר השם אל משה לאמור, פסוק ב', שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען, אשר אני נותן לבני ישראל, איש אחד, איש אחד, למטה אבותיו תשלחו, כל נשיא בהם. זה בפרשה, בפרשת שלח, פסוק ב'. מה אומר רש"י? שלח לך אנשים. רש"י אומר קודם כל שיש לו קושייה. למה נסמכה פרשת מרגלים לפרשת מרים? זו שאלה של רש"י? זה קודם כל, כל אחד צריך מאיתנו לדעת. אך, האם זה, התשובה היא, זה קושייה של רש"י. רש"י. איפה אתם? אני בפרק י' ג', פרשת שלח, פסוק ב' ברש"י. י' ג'. כן. י' ג', פרק י' ג', פסוק ב'. ועכשיו אני קורא ברש"י. תראו עכשיו איך זה בנו. אם יש לכם שפתי חכמים, אתם תוכלו כל הזמן לראות את זה. אנחנו נראה את זה אפילו על פסוק אחד, אבל אתם תראו איך זה שלח לך אנשים. למה נסמכה פרשת מרגלים לפרשת מרים? הרי סוף הפרשה הקודמת בעלותך זה חטא דיבת הארץ, דיבת אהרון, דיבת משה רבנו. אז למה זה נסמך? לפי שלקטה על עסקי דיבה, היא דיברה באחיה, והרשעים הללו ראו ולא לקחו מוסר. נהדר. מה זה? מדרש תנחומה. נכון? מדרש תנחומה. שלב, שלח לך, שימו לב, לדעתך. מה רש"י עושה? מפרש את המילה לך. בדיבור הראשון הוא התחיל, למה נסמכו הפרשות? בפירוש השני הוא מתחיל לפרש את המילה לך. שלח לך לדעתך. מה לדעתך? אני איני מצווה לך, אם תרצה, שלח. לפי שבאו ישראל ואמרו, נשלחה אנשים לפנינו. כמו שנאמר, ותקרבו אליי כולכם, ומשה נמלך בשכינה. אמר, אני אמרתי להם שהיא טובה, שנאמר, היא זה הארץ, שנאמר, אעלה אתכם העוני מצרים. חייהם שאני נותן להם מקום לטעות בדברי מרגלים, למען לא ירשוע, למען לא יירשו. עכשיו, זה ציטוט מאיפה? ממדרש תנחומה. יש פה שתי פרשנויות שלקוחות ממדרש. עכשיו, כל אחד מכם חייב לשאול, רבותיי, יש ים פרשנויות במדרשים על השתי פסוקים מהם. פעם עשיתי סתם בשביל המשחק, עשיתי מפרויקט השו"ת, העתקתי על הפסוק הזה מכל המדרשים. מי? מדרש רבה, משמעוני, מרבה, מזה, יצא לי בעמודים של וורד, סתם עשיתי עתק עדק 13 עמודים, מה שיש לי בפרויקט השו"ת. ודאי שיש עוד מדרשים. עכשיו, אי אפשר לא לשאול את השאלה, למה רש"י בוחר את המדרשים האלה? מה אכפת לו? כאילו, מה זה היה יפה? זה היה טעים? מה מיוחד בזה? הרי יש מיליון מדרשים. ועוד זה יהודי שאומר, אני בא לפרש את פשוטו של מקרא. אז מה כל כך חשוב? את המלאכה הזאת עושה שפתי חכמים. שזה חכם אחרון, ותראי מה הוא אומר. שלח לך אנשים, למה נשמחה? אומר השפתי חכמים. אחי מקשה רש"י. יש לרש"י קושייה, תמיד יש לרש"י קושייה. למה נשמחה פרשת מרגלים לפרשת מרים לבד? מה זה מעניין? דהיה לו לסמוך גם לפרשת קורח. הפרשה הקודמת לבעלותך, הפרשה שתבוא אחרי שלך, נכון?
היא פרשת קורח. בקורח, גם יש דיבה, גם יש לשון הרע. היה לו לסמוך גם כן לפרשת קורח? מה הבעיה? אם הסיפור הוא לשון הרע, מה אתה סומך את פרשת שלח לך המרגלים לפרשת בעלותך? אתה יכול לעשות את זה גם עם פרשת קורח. והיה לו להקדים מחלוקת קורח, ואחר כך מרים, ואחר כך מרגלים. למה? כי בסדר הכרונולוגי, מה שהיה קודם זה קורח. כי קורח היה בחצרות, ועניין המרגלים היה במקום שנקרא פרן, ואנחנו יודעים בהמשך שקודם היו בחצרות, ואחר כך היו בפרן. אז לרשי היה קשה קושייה בפשט המקרא. מה המיקום של פרשת שלח עושה בין פרשת בעלותך לבין פרשת קורח? מפני שלפי רשי, לפי מה שהוא הבין, לפי הפסוקים, קורח הוא ראשון בתהליך, הוא לפני פרשת שלח. אז היה צריך להיות בסדר המקרא הכרונולוגי, פרשת בעלותך, פרשת קורח, ואז פרשת שלח. ואז רשי חיפש בכל המדרשים תשובה לשאלה הזאת. ועכשיו תראו, נקרא עוד פעם את התשובה של... נקרא עוד פעם את המדרש, ותראו איך המדרש הזה עונה לשאלה הזאת. וזה הסיבה שהוא בחר דווקא את המדרש הזה. זה לא איזה בן אדם שמסתובב בבית מרקחת, וואי, איזה מדרש יפה, בוא ניקח אותו. יש פה משהו שצריך להתארץ, רק צריך לחקור מה הייתה השאלה. עכשיו נקרא עוד פעם. שלח לך אנשים. אני קורא את רשי הראשון לפרשה. למה נשמחה פרשת מרגלים לפרשת מרים? לפי שלקטה על עסקי דיברה, שדיברה באחיה. ורשעים הללו ראו ולא לקחו מוסר. אז זאת אומרת, הסיבה היא שיש הבדל. החטא המרגלים יכלו להסתכל, כן? היא לקטה על עסקי דיבה, מי? מרים. וקיבלה שהיא דיברה באחיה, והרשעים הללו, המרגלים ראו ולא לקחו מוסר. בעצם אומר הרשי אומר, ואני קורא עכשיו בספתי חכמים, אבל עניין מרגלים בפרן היה, וכתיב ואחר נשואם, הוא מתרץ לפי שלקטה. ומשום אחי כתב הפרשיות שלא על סדר, כדי לדרוש זה. ואם היה כותב על הסדר, אף על פי שהיה מקדים את המרגלים למרים, לא היה יכול לדרוש. דילמה כסדר הם נכתבים. זאת אומרת, אם הייתי כותב, תודה מותו, וזה אומר רבי אליעזר מזרחי, הרי הם הוא אחד מגדולי פרשני רשי. אם הדברים היו כתובים על הסדר הכרונולוגי, קודם בעלותך, אחר כך קורח, אחר כך שלח, לא הייתי יכול לדרוש שהסיבה שהם היו צריכים ללמוד מוסר מלשון הרע. כי זה סדר הכרונולוגי, ככה הדברים קרו, מה אתה רוצה? שיניתי את הסדר, אומר רשי, התורה שינתה את הסדר, כדי ללמד אותך דרשה שרק שתשאל למה שינית את הסדר, תוכל ללמוד. למה שיניתי את הסדר? קדוש ברוך הוא שנתן את התורה, כדי ללמד אותך שהם דיברו לשון הרע, ואלו לא למדו מהמציאות הזאת. אי אפשר היה לשאול את אותה שאלה על קורח? לא, כן, אסביר למה. כי אם הסדר הכרונולוגי הוא היה רציף, בסדר? אז זה כן. כמו שאני אשאל אותך, תגיד, למה השעה 7 באה אחרי השעה 6? תגיד לי, תשמע, מה יש לך מקום לשאול? אחרי 6, מגיע 7. בהיסטוריה, אחרי בעלותך, הגיע קורח. זה היה אירוע, זה היה סיפור הדברים. פשוט ככה זה קרה, אז ככה סיפרו לך את זה. אומר רשי, שינו את הסדר של התורה. אני שואל את עצמי, למה שינו את הסדר של התורה? מה עשה עכשיו רשי? ופה החידוש. הוא מחפש איזה מדרש מתרץ את השאלה הזו. אתם מבינים איזה מלאכה? רק רוצה שתבינו מה זה גדלות. זה לא שכאילו המדרש הזה הוא מתאים לפתיחת הפרשה. אני נראה עוד דוגמה אחת קטנה. אמרנו, שלח לך לדעתך. מה זה לדעתך? מאיפה רשי מביא את זה?
אומר רשי, סק ב' בספתי חכמים. דקשה לרשי, הלא גלוי וידוע לפני השם, שעתידים לחטוא על ידי שליחות זו. אם כן, למה ציווה להם השם יתברך שישלחו מרגלים לפניהם, שעל ידם יבוא פורעניות להם, שלא יבואו לארץ ישראל כי ימותו במדבר? ועל זה פירש, אני איני מצווה לך. ויש פה עוד רעיונות לפירוש. זאת אומרת, למה רשי פרש? למה רשי בחר במילה לדעתך? גם הוא הביא את המדרש הזה, אני איני מצווה לך, כי היה לרשי קושייה בפסוק. מה הקושייה שהייתה לו? אומר רשי, קושייה מפורסמת. אומר רשי, אתה יודע הרי שהם יחטפו על זה עונש. שמה אתה שולח אותם? הם יחטפו על זה עונש. שהם יחטפו על זה עונש, על המרגלים. אז בשביל מה אתה שולח אותם? תשובה, אני לא שולח אותם. אתה שולח אותם. עכשיו אני מבין, יש פה שאלה, מה זה אני, מה זה אתה. אבל תראו איך הבחירה של רשי במדרשים היא לא סתמית. עכשיו, כל דיבור מתחיל ברשי. אפילו מילה אחת. יש שם קושייה מתחבאת. היו בתי מדרש בארצות האסלאם, במאות ה-16 וה-17 למניינם, שאיך היו לומדים את רשי? היו לומדים את רשי, לא היה להם מקרא סבתי חכמים, והיו שואלים, מה הם רשי בשלושת המילים שלו? מה הם הקושיות שהוא מתרץ? עכשיו, לפעמים במילה אחת רשי יכול לתרץ 10 קושיות. במדרש אחד שהוא בחר, הוא יכול להסביר 4-5 פרשיות. אז יש פה שילוב. גם הבחירה של המדרשים היא לא סתמית. למשל, חס ושלום לא בזלזול, אבל יש מדרש שנזכרתי, מדרש רבנו בחיי. הוא או מנורת המאור. ספר מנורת המאור מוכר מאוד, זה כידוע לכם ספר מסודר על אבואב. נהוג שהקהילה התימנית, העדה התימנית, הם קוראים את זה כל בוקר. כתוב שהגרא היה לומד על הסדר מנורת המאור. זה ספר מוסר, שהוא מבוסס המון על מדרשים. עכשיו, מה שמנחה את מי שמביא את המדרשים זה שזה נורא יפה, נורא מחזק, נורא... זה לא היה רשי. רשי בחר מדרש מתוך המון מדרשים שהיו לו, רק כדי לפרש, לענות על השאלות שיש ללומד. שיש ללומד. זאת אומרת, הלומד שילמד לעומק, יגיע לשאלות של רשי, ורשי מתרץ על ידי מדרשים, ולפעמים בפשט, את הקושיות. יש עוד הרבה מקומות שהוא שואל רשי, מדוע נשמחה פרשה זו לפרשה שלפניה? כן. אז גם שם אתה רוצה להגיד לנו שזה לא כרונולוגי? רגע, רק אני חייב לדייק משהו, בסדר? רשי לא שואל למה נשמחה. זה המדרש, זה ציטוט מתוך המדרש. הבנתי. אני אומר לך, אנחנו פה לומדים למה רשי בחר להביא את המדרש הזה, ולמה הוא לא הביא דברים אחרים, יש מיליון מדרשים. הסיבה היא, כי הייתה לו קושייה. השאלה היא מה תהיה השאלה שלו. השאלה שלו היא שסדר הדברים פה הוא כרונולוגי לא נכון. למה שינו אותו? תשובה, המדרש הזה עונה על השאלה למה שינו את סדר הכרונולוגי. במקומות אחרים, במקומות אחרים שהוא כותב למה נשמחה, או, אז נצטרך לבדוק. השאלה תהיה מה השאלה של רשי. אם יש שם בעיה בסדר הכרונולוגי, אז אותו דבר הוא יגיד, אבל יכול להיות שזה עונה על קושייה אחרת. כי המדרש עומד בפני עצמו. רשי משתמש במדרש לטובת העניין. הקושייה היא של רשי, אבל דרך אגב, אני רוצה שתבין, הקושייה של רשי לא כתובה בפירוש רשי. הוא לא אמר למה הוא שאל. מהתשובה אנחנו יודעים. הציטוט, למה נשמחה, זה הכל דברי חז"ל. רק למה? אבל השאלה, למה הוא בחר בזה? היא המציקה לנו. בוא נה, יש מיליון מדרשים, מה נפלת על המדרש הזה? תשובה, כי רשי התבונן, וראה, רגע, זה לא בסדר הכרונולוגי. מדרש, למה אני שמחה? עונה על זה. וכן על זה הדרך. זאת אומרת, יש משהו שהוא בפרשנות, עכשיו תבינו שזה שינה את כל עולם פרשנות המקרא. כי מצד אחד, נהייתה פה שיטה
שיטת לימוד, לא אסופות של מדרשים, לא אינסוף מקורות, אלא פסוק, מקור שהוא חז"ל, שבעצם עונה על שאלה בפשט. ככה כל המקרא בנויה. תמיד צריך לחפש מהי השאלה, ותמיד צריך לחפש מה השאלה, ותמיד גם צריך למצוא למה הוא בחר את המדרש הזה. ועל זה התחלתי לספר שבארצות האסלאם היו יושבים, קוראים את רש"י ושואלים מה היה קשה לרש"י. ומזה יצאו קבצים של ספרים, שמצאו עשרות שאלות, שדיבור אחד מתחיל ברש"י, עונה עליהם. אני אסיים במשהו אחד ברשותכם, בסדר? מאוד יפה. בפרשה שלנו, כתוב בפסוק ג' ככה, וישלח אותה משה ממדבר פרן, על פי השם, כולם אנשים ראשי בני ישראל הם. כתוב על פי השם, רש"י אומר, ברשותו, שלא עיכב על ידו. זה לא חז"ל, זה רש"י, ברשותו, שלא עיכב על ידו. עכשיו השאלה, מה יפה לרש"י? מה, אתם לא יודעים שזה ברשותו? כתוב על פי השם. מה רש"י חידש לך? הוא אמר, על פי השם, ברשותו. ברור שהשם לא עיכב על ידו. אומר השפתי חכמים, פירוש, על פי השם, תשימו לב למילה של רש"י, ברשותו, מה זה רשות? אתה נוטל ממני רשות אם לצאת מהכיתה. אני לא הכרחתי אותך לצאת מהכיתה. אתה מבקש ממני לצאת מהכיתה, אני אומר לך, מסכים. אבל אני לא אמרתי לך צא מהכיתה, זה שתי דברים שונים. אומר השפתי חכמים, פירוש, זה לא בגזרתו של השם. בשליחותם זו לא היה רק רצונם. זאת אומרת, רש"י אומר, רש"י בא לחדד, אתה, משה, שאלת אותי, אני יכול לשלוח אנשים, כמו שהסתבר בספר דברים. בספר דברים, נכון, ותקרבו אליי כולכם, שם מסתבר שעם ישראל פנה לבקש את המרגלים. אומר פה רש"י, אז מה זה על פי השם? אז השם גזר עליהם. התשובה, הוא לא גזר עליהם. אתה, משה, ועם ישראל, שאלתם אותי? ברשותו, ברשותו של השם, לא בגזרתו. אני לא מעכב על ידך, אבל אני לא פוקד עליך. מילה אחת ברש"י. אני השם מרשה לך ללכת. אני לא פוקד עליך ללכת. היה חטא המרגלים, שאלת השאלות, איך השם מעניש אותם? הרי הוא אמר להם ללכת. תשובה, זה היה ברשותו, זה לא היה בגזרתו. זה לא כמו וידבר השם משה, צווה בני ישראל ויקחו אליך. לא, צווה בני ישראל ויקחו אליך, לא. אלא על פי השם, אני ביקשתי והוא אישר לי. כמובן, זה מצטרף למה שכתוב בספר דברים, ותקרבו אליי כולכם. מה שנקרא, אני לא נכנסתי לזה, זה נקרא פרשנות פנימית. בספר דברים, מסתבר שעם ישראל פנה, לא השם ציווי. אך היינו יכולים לחשוב שעל פי השם זה על פי ציוויו. מעולה, נכון. ברש"י ואומר, ברשותו. אתה מבין את ההבדל? אני מרשה לך ללכת, אני לא מצווה אותך. אז עכשיו, בן אדם קורא רש"י על התורה בשבת בבוקר ככה בכיף ביום שישי, זה נראה לו כאילו אין בעיה על פי השם. נכון, ברשותו, הוא צודק. זה מדרש? לא, זה דברי רש"י בעצמו. איך אני יודע שזה לא מדרש? הוא אומר, היום יש ברוך השם ספרים טובים, נגיד מה שאני מחזיק פה, זה מקראות גדולות המאור וכו'. הם אומרים לך איפה זה המדרש. אתה מבין? אז ברוך השם, היום זה קל. אבל פה, הוא פירש. רק, זה לא איזה פרשנות, יש שם קושייה נסתרת. צריך לזהות מה הקושייה הנסתרת. זה היופי. זה החידוש התורני שרש"י זכה לו, ושכולנו יונקים ממנו עד עצם היום הזה, בכל כתבי הקודש אי אפשר בלי רש"י. כי זה כאילו השלב הכי בסיסי שאתה ממנו יכול לצאת. זה גם חז"ל שמכוונים לפשוטו של מקרא, ואני יכול להבין מה התכוונת, כי תמיד יש שאלה מאחורי זה. וזה הדבר הנפלא, לזהות מה השאלה. אז תנסו, אם אתם יכולים, אם יש לכם כוח, השבת, כשאתם תקראו את פרשת השבוע, או לבד לענות לעצמכם על כל מיני דיבור, מתחיל ברש"י מה היה קשה לו, או להסתכל בעיקר שפתי חכמים. אני לפעמים אומר לתלמידים,
אל תסתכלו בעיקר סרטי חכמים, תעשו אתם להבין, מה הפריע לו, מה היה קשה לו. אחר כך תסתכל בעיקר סרטי חכמים, ותראה אם קלט על השאלות. אבל תמיד יש שם שאלות. תמיד, תמיד. אני, אין לי, אנחנו צריך לסיים, אבל גם כשרשי מפרש משהו בצרפתית, אתם מכירים את זה? שהוא כותב צין דבלש בלעז. אז אתה גם שואל את עצמך, למה פתאום הוא החליט להיות מתורגמן? מה הפריע לו? הרבה פעמים זה קשור לבלשנות הצרפתית, שצריך לדעת שהמילה בעברית ובצרפתית לפעמים נשמעת אותו דבר, והוא דאג לציבור הצרפתי, שאליו הוא כתב את הפירוש, שלא יחשבו שזה כאילו מילה בצרפתית, כן? אז הרבה פעמים הוא מסדר, או מובנה בצרפתית, הוא אחר, הוא נשמע אחר, וזה כבר סיפור אחר. אז אם אתם תסתכלו בפירוש רשי, ותעשו כמה תרגילים כאלה כמו שדיברנו, אני אומר לכם, זה הנאה צרופה. אתם תגלו שפירוש רשי זה עולם ומלואו שמתחבא שם, פשוט תענו. בעזרת השם, נזכה ללמוד תורה ולהאדירה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה, יישר כוח.